ברכי ישראל, ביום ירושלים אנחנו מעלים שוב את ירושלים לראש שמחתנו. אבל האמת היא שאנחנו עושים את זה יום-יום, שנה-שנה, ובעצם בעמנו מאות בשנים, לשנה הבאה בירושלים, לשנה הבאה בירושלים הבנויה. ובכן, חזרנו לארצנו, באמצע המאה ה-19 כבר היה רוב יהודי בירושלים, וכמובן זה לקח עוד מאה שנים עד שחזרנו וכוננו את מדינתנו ואת ירושלים כבירתנו הרשמית. וזה לקח עוד 19 שנים, עד היום הגורלי הזה, ב-1967, ששחררנו את ירושלים ואיחדנו אותה מחדש. איחדנו אותה, היא פרצה לאופקים חדשים, היא נהייתה עיר, מטרופולין ענק בישראל. אנחנו בונים אותה, אנחנו בונים בתוכה, ואנחנו מאפשרים לכל תושביה חיים טובים יותר בבירה הנצחית שלנו. אנחנו מחויבים לשמור על הביטחון של ירושלים, להבטיח את שגשוגה. סוג ולהמשיך את תנופתה. אנחנו עושים זאת גם מול כל האיומים סביבנו. לאחרונה, במבצע מגן וחץ, אבל כל הזמן. האיומים לא בהכרח פוסקים, אבל היכולת שלנו להתמודד מול אויבינו, להדוף אותם, ולהבטיח את הביטחון שלנו בירושלים, ובכל חלקי מדינתנו, זה מאבק תמידי, אבל יחד אנחנו יכולים לו. וזה יום נפלא גם, לחגוג בעצם את הנשש שובנו לבירתנו הנצחית. שהיא כבר בירתנו למעלה משלושת אלפים שנה. אין דבר כזה בעולם, יש דבר כזה כאן, בעולם שלנו, במרכז העולם שלנו, ירושלים. חג שמח, ירושלים.